ירושלים בין חומות העיר. היי שימלא. הלאה לירון, מה קורה? בסדר, מה המצב? הפרעת לו מקודם, אני רציתי דווקא לשמוע אותו על הקורס. רצינו הרבה דברים לשמוע עם פרופסור דורון בר, בן אדם שמכיר היטב את ההיסטוריה של ירושלים, אבל יש לו גם קורס לדבר עליו, אבל אנחנו רוצים לשמוע, ירושלים של מטה, ירושלים של מעלה, בבקשה. בבקשה. הקורס הוא שיתוף פעולה של מכון שכטר למדעי היהדות ושל קובייה בית ספר לאומנות, ומה שמיוחד בקורס הזה זה היציאה שלנו החוצה לרחובותיה של ירושלים, והשילוב הזה של אמן ופרופסור דן אורמיאן, שהוא אומן, עוצר, ואני, מישהו שעוסק הרבה מאוד בתולדות ירושלים כבר באמת הרבה מאוד שנים. ועצם זה שאנחנו בכלל יוצאים ולומדים את ירושלים לא בכיתה, זה דבר מאוד מאוד יוצא דופן. אנחנו לומדים על ירושלים בירושלים, כן? בסדר, נחמד. מה אני אגיד לך? יש לי שאלה שאתה מיד אף אחד לא עונה לי עליה, אפשר? בערך על זה. אני ארכיאולוג בעברי. אני זוכר, כן. אף אחד לא צריך לענות לי על זה, אתה חוקר את ירושלים, אולי אתה תענה לי. למה יותר מ-90% מנקבת השילוח נמצא מתחת לעיר דוד? זה ברור, זאת אומרת, הרצון של חזקיהו היה להעביר את המים מהצד המזרחי של העיר, מחוץ לחומות בצד המזרחי. אתה רוצה להעביר מים מהמעיין לתוך העיר. אז נגיד, 50% פה, 50% פה, 40-60. כן. זה 90-10. וזה חוצה, זה מתחת לכל עיר דוד. ברור, מתחת לגבעה המזרחית. אני חוזר על ברשותך לקורס, אז הייחודיות שלה... הייחודיות שלה... רגע, זה לא שאלה מעניינת? זה שאלה, אתה כל פעם חוזר עליה. הייחודיות של הקורס הזה היא בכך שלמעשה הסטודנטים מתמודדים לא רק עם היסטוריה של העיר, אלא גם עם השאלה איך מציירים אותה. לא בצורה קלאסית, כמו שדורות רבים של אומנים ציירו אותה, אלא המורכבות של ירושלים. איך מתמודדים עם ציור, למשל, בהר הרצל, בבית הקברות הצבאי? האם בכלל מותר לצייר שם? האם זה למה מכבד, לא? האם זה מכבד את הזכר שלנו, של הנופלים? רק אל תשתמש בזה בתעמולת בחירות, חוץ מזה אתה יכול לא, זה בסדר אני, לצייר. אנחנו מאוד התלבטנו עם זה, ואנחנו החלטנו שכן, שלא רק שזה חשוב, אלא זה גם צורת זיכרון מאוד מאוד משמעותית. ואנחנו ביום הזיכרון לשואה ולגבורה, היינו בהר הרצל, והתמודדנו עם היבט האומנותי הזה שם, כאשר אנחנו ציירנו במקום. מה אתה אומר שימלא? בסדר, אוקיי, נחמד עם אומנות וכל מיני כאלה. אנחנו פריקים של לגעת בעצבים הרגישים. זה הליכה לצדדים, זה בסדר, זה לגיטימי. זה יפה, זה פן. אבל זה, תראה, יש פה תופעה של בריחה מירושלים אצל כל המגזרים. זה לא, זה כולם. אני לא יודע. גם חרדים, גם ציונות דתית, לא, חוץ מכם. אצל כולם. יש תופעה של בריחה במוקד. אני לא אומר שזה בדיוק ההפך. אנחנו מתמודדים עם ירושלים. אנחנו מתמודדים עם השאלות הקשות שקשורות בירושלים. אנחנו מתמודדים עם הסוציולוגיה של ירושלים. אנחנו מבקרים בכנסיית הקבר, בקבר דוד, בגאולה, בכיכר השבת, ומתמודדים עם הבעיות של ירושלים. אמרת קבר דוד, אהבתי. שימלא. אתה חושב שזה קבר דוד? לא, ואני חקרתי את הנושא וכתבתי לך ספר, אבל מה זה חשוב? פרופסור דורון בר, נשיא מכון שכטר למדעי היהדות. מה אמרת? שאתה מסכים איתו? אני לא יודע. זה מה שאתה לחשת פה עכשיו. תודה שבאת לאולפן. תודה. אוקיי, אנחנו עכשיו רוצים להמשיך הלאה. אתה כל הזמן עושה לי קטעים. לא, אני לא עושה משהו קטעים. אתה מסבך אותי.